תקשיבו, אני הולכת להגיד עכשיו משהו שלאף אחד לא נמץ להגיד. רובנו יודעים שחלק מהחטופים תמכו בעזה. אחת החטופות ששוחררה, דיצה, בת 84, הבת שלה שהתראיינה עכשיו, אמרה שאם היינו פותרים את הסכסוך הפלסטיני, לא היה קורה הטבח באוקטובר. מדובר בתומכי שלום, פסיכופטים. עכשיו, אם היא מאמינה בשלום עם רוצחים, למה היא צריכה חודש לשחרר אותה? כשבאותה נשימה היא כועסת שהיא לא קיבלה תרופות מרוצחים. בשביל לשחרר את אמא שלך, צה"ל בהפסקת אש עם צבי נינג'ה על טנדר. תמורת השחרור שלה, אני ירושלמית, מקבלת מחבלים בחזרה לעיר שלי, ואת כל זאת מעיזה לעשות תוך כדי רצח של תושבים מלפני שעה. בגלל ששחררו מחבלים, ועדיין יש פיגועים. תומכי השלום, אתם פסיכופטים. ואני רוצה להגיד דבר אחד, בגלל